שקיימת שונות טבעית לגיטימית בין בני אדם. ככה הטבע ברא אותנו, ככה נועדנו להיות. זאת אומרת, אנחנו גבוהים בגבהים שונים, צבע העור שלנו שונה, וגם המשקל שלנו אמור להיות שונה. כמה אני אשכול, או כמה נועדתי להיות, לשקול, זה לא נתון שאני בוחר אותו, רוב הסיכוי שמרביתו מושפע מגנטיקה. אבל מה הבעיה? בחברה שלנו, כשהתינוקות היום נולדים, הם בעצם נולדים לחברה שהמשקל של האדם הפך להיות ערך בה. בחברה שלנו הרזון הוא ערך. מגיל צעיר, ההורים שומעים שהילד שלהם אולי או רזה מדי או שמן מדי, ומתחילים להיאבק באכילה של הילד כדי להתאים את הילד לסטריאוטיפ החברתי. הדימוי העצמי שלנו נבנה מתוך התנהגות אמפתית, אוהדת, מקבלת, מכבדת של כל האוטוריטות המשמעותיות בחיים שלנו לאורך כל מעגל החיים. הערכה עצמית מוגדרת כיכולת לעמוד באתגרי החיים ולהיות ראוי לאהבה עצמית ולאושר. זאת היכולת להתנסות, להעיז, זה בעצם היכולת לבטוח במי שאני. עכשיו אנחנו צריכים לזכור דבר אחד מאוד חשוב. ילד נולד כשהוא אוהב את עצמו. אין ילד שלא אוהב את עצמו, אין ילד שלא אוהב לעמוד מול המראה, להסתכל על הגוף שלו, הוא צוחק אל המראה, הוא מחייך, הוא אוהב. מתי זה מתחיל להתקלקל? כשהילד יוצא החוצה. ואז הוא לומד שבלונדיני זה יפה, ורזה זה יפה, ואז כל דבר שהוא לא כמו מה שנדמה כיפה, פוסל את מה שהוא. באופן הזה אנחנו משמרים את הילד במרדף אינסופי אחרי גוף אחר, אני אחר, עצמי אחר, ובעצם באופן תמידי מתחזקים את זה שמשהו לא מספיק טוב. אם הילד נועד לשקול באחוזון 70, ונכון שכלפי הסטטוס החברתי או הפרדיגמה השלטת הוא נחשב בעודף משקל, אבל אם הוא מתמיד שם זה בסדר. כאילו מה שעושה את החריגות של הילד שלי זה לא איך הוא יחסית לילד אחר, אלא אם הוא חטא וזז מאותו עקומת גדילה שהוא היה בה. עכשיו ילד שהולך עם ביטחון, גדל עם ביטחון עצמי במשהו, גם אם הוא טיפה מלא, זה לא יפגע בו. גם החברה לא תוזמן להיכנס לפגוע בו, כי הוא ילך בטוח בעולם. לכן שוב התפקיד שלנו כהורים הוא מאוד משמעותי, הוא משמעותי מגיל 0. שהילד ירגיש שהוא מוכל ומוגן בבית ללא תנאי, בכל מצב.